my God, you are the devil. טוב, אז מה קורה חברים? בזמן לא הקראתי את ההיריון שלי, באיזה שבוע אני, ומה מסמן השבוע, ובאיזה גודל הילדים הקטנטנים שלנו. אז אני אתחיל בזה, ואני אגיד שהילדים שלנו בגודל של קוקוס. מי לא אוהב קוקוס? אני, אחד הדברים שאני הכי אוהבת בעולם, אחרי את אהבת חיי, זה קוקוס ואננס. אבל גם קוקוס. אז המשקל שלהם אמור להיות בערך 2.5. שלנו כן, 1.2800, 1 כמעט 2.5. כתוב לי פה ככה. גם אם שוב נזכיר לך כמה חשוב לישון היטב ועד כמה שנת לילה איכותית מועילה לך ולעובר שלך, זה לא באמת לגמרי יעזור לך, כי כנראה את כבר מתקשה לישון ברצף ומוצאת את עצמך כמו נשים מרות בשלב הזה, מתעוררת שוב ושוב וכל פעם בגלל סיבה אחרת. זה כל כך נכון. וכתוב פה גם את הסיבות, שזה באמת כאבי גב, אני לא יכולה להסתובב מצד לצד, אני לא יכולה להתחבק עם אהבת חיי בלילה, לא יכולה לעשות שום דבר מהדברים האלה. אני מתעוררת אולי איזה 5-6 פעמים בלילה בשביל לעשות פיפי, ולא, אני לא מגזימה. ובעיקר גם בגלל הצרבות. צרבות זה משהו שמאוד מאוד מאוד מפריע לי, וזה אחד הדברים שאני באמת הכי סובלת מהם בכל ההיריון שלי. נותנים פה כזה סתם עצות למה לעשות לפני השינה, לאכול ארוחות קטנות, לא לאכול ארוחות כבדות במהלך היום, כי כבר זה ממש ממש למעלה והם לוחצים. להפחית בכמויות שתייה לפני השינה, כדי שאני בהחלט לא אקום לעשות פיפי 5 או 6 פעמים בלילה. להגביה את הראש שלי עם קרית נוספת. האמת שאחרי שקראתי את זה, התחלתי לישון כבר לפני, נראה לי, שבוע. קרית נוספת, וזה באמת מונע מהחומציות של הצרבת לעלות למעלה, והצרבת שלי ככה פחות חזקה ממה שהיא הייתה עד עכשיו בלילות. אני ממש כאילו לא הייתי יכולה לישון בגלל זה, זה היה נוראי. ולמצוא בהחלט תנוחות שהן נוחות לי עם הקרית. חשוב לזכור שאני נמצאת בשלב משמעותי עבורי, שאני לקראת הלידה, וככל הנראה אני מתרגשת ואולי גם חוששת שאני עייפה וכבדה, ובאמת מרגיש ככה שאתה פשוט לא יכול לעשות פעולות יומיומיות שאתה רגיל. אני יוצאת פעם ב3 ימים בערך מהבית רק, כי אין לי כוח לעלות את המדרגות לרד את המדרגות, ולא יודעת, אין לי כוח אפילו לקום לשירותים, אני רק רוצה לישון כל היום ולהתחבק עם החתול. רד, איפה אתה? קסקס, הוא לא פה. כאילו הוא פה, אבל לא יודעת איפה. והכאבים שיש לי, עדיין יש לי את הכאבים בידיים. קצת יש לי גם התנפחות ברגליים, אבל לא משהו רציני. רק אם אני ממש עומדת כל היום, עמידה ממושכת כזאת. מה מתרחש בפנים, זה החלק האהוב עליי כמו שאתם יודעים. לך מעט קשה ולא בדיוק נוח. כבד לך ואת מחכה בכל ליבך ללידה. אבל בפנים, תינוק אמיתי מנהל שם את סדר יומו בנוחות מקסימלית. הוא שוקל כבר מעל לשני 2 קילוגרם, והראש שלו מגיע לקוטר של 8 סנטימטר. על גופו נמצאות שכבות שומן שיעזרו לו לשמור על חום הגוף שלו לאחר הלידה. אורו ממשיך להימתח ולקבל מראה בריא ובשל. כמו כן, האור נעשה בהיר וחלק. יואו, אני מתה להרגיש איך הם מרגישים, איך הם נראים, איך הם מרגישים, איך הם מפליצים, איך הם מגעקים, איך הם, מה הריח שלהם. כאילו אני מתה לדעת את כל הדברים האלה. אני לא יכולה כבר לחכות, אבל צריך לחכות. ובדיוק עכשיו תבינו גם למה. הריאות שלו מתבשלות של הילדים עכשיו בחודש שמיני, זה אומרים שזה החלק הכי חשוב. הריאות שלהם מתבשלות, לכן זה השלב שמאוד מאוד מאוד חשוב כזה גם לנוח, לתת מזון כמו שצריך, לעשות הכל כזה באיזי, ברגוע, להיות נינוחה בלי שום קשר. וזהו, ומדברים פה על פשוט ירידת מים, שצריך לעקוב אחרי תנועות, לא להיות בתזוזה יותר מדי כאילו מוגברת, כי זה יכול לזרז את הלידה. רציתי לשתף אתכם במשהו. רגע, יש פה אופנוע לא תקין בכלל. אוקיי, אז שיתפתי אתכם על השבוע ההיריון שלי, על זה שאני לא ישנה בלילה בגלל כאבי גב, בגלל צרבות, בגלל מלא דברים בערך. רציתי לשתף אתכם בעוד משהו. לפני שבוע אני ואהבת חיי היינו במיון, כי התעוררתי בבוקר והייתי עם כאבים מאוד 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 חזקים בבטן התחתונה מצד שמאל, ונבלתי כי אמרתי כזה, טוב, זה לא כאב רגיל של צירונים כאלה של
כאילו משהו מטריע על הגוף שלי כבר שמשהו הולך לקרות, וזה די הטריד אותי. אז אמרתי כזה, טוב, אני חייבת ללכת למיון. התקשרתי, התייעצתי עם אחות מכבי בטלפון, והיא בהחלט נתנה לי הפנייה למיון. הלכנו למיון. בהתחלה אבא שלי היה איתי שם, עד שאלכס יסיים עבודה. הוא היה איתי איזה שעה כזה בערך. הוא סיים עבודה והגיע, אז הם כזה התחלפו ביניהם. זה מצחיק, גם אבא שלי וגם אלכס לא יכולים להיות בסיטואציות של דם, של מזריקים, של כל מיני לחצים כאלה, אז זה היה ממש מצחיק. תגיד להם אבא שלי. עוד רגע התעלפתי. הוא פשוט התעלף כמעט. הוא עדיין עוד שנייה מתעלף כמעט. התעלפתי ללפני איזה שבע. לא להתעלף, לא משהו. מחזיקה לך את היד. מה זה פה? לא להתעלף. לא. וזהו, הגענו לשם, חיברו אותי למוניטור. מוניטור תקין, שני העוברים ברוך השם תקין, אבל זה בהחלט הראה שיש לי צירים די חזקים. כפרה עליהם. מה גילינו? שהחודש הזה בפברואר יש פעם בארבע שנים את התאריך של ה-29. אסור ללדת ב-29. עכשיו בגלל שאני עם תאומי וזה כבר שבוע הריון שהוא שבוע מתקדם, אז החליטו להשפז אותי שמה ללילה. אחרי כל הבדיקות שעברנו, אחרי המוניטור, בדיקות דם שעשו לי, אני כמעט התעלפתי שם, וגם אהבת חיי פשוט כזה, בגלל שכאב לי ממש והוא לא יוכל לראות אותי ככה, ולחצתי עליו והיא דקרה אותי ביד שמאל ולא מצא שם וריד, נכנסה שם ממש כואב וחזק, אז היא עברה ליד השנייה והוא פשוט נשכב על הרצפה והרים את הרגליים ואמר, טוב, אני מתעלף נראה לי, אז אני צריך כאילו לשכב. אבל סך הכל זה חווייתי. בזמן שחיכינו לרופא, כי הוא תפר מישהי אחרי הלידה, עשינו קצת שטויות בחדר של הרופא, עשינו מלא צחוקים כרגיל. בוא, עכשיו אני מדבר. איזה בעיה, תגיד לך. איך את מרגישה בדרך כלל? בריאה. על לגזות בריאה? בריאה. איפה כואב לך? בבטן, עד לך. הבנתי. יש לך בעצם צירונים? ממש חלקת. זה לא יכנס לך בעיה. יאללה, הולכים לעשות לך עוד. גוד וייבס, מה שנקרא, למרות שהייתי מאוד לחוצה כזה. הרופא עשה לי אולטרסאונד והוא בדק אותי, ומי שלא יודע, בתאומים, אז בשביל שתהיה לידה רגילה ולא ניתוח קיסרי, צריך שהראשון יהיה בעצם במנח ראש, עם הראש למטה, ולא עם הטוסיק או רגליים או כל דבר אחר, כדי שבאמת יהיה אפשר ללדת לידה רגילה. הוא עשה לי את הבדיקה באולטרסאונד, הכל בסדר, הוא היה עם הראש למטה, וגם השני, מבחינת זה הכל היה סבבה. נשארנו ללילה בבית חולים להשפוז. טוב, אני רושם לך מרשם, מפה ישר לבעלך, לא ימינה, לא שמאלה. בעלי התעלף מקודם. בעלך לא התעלף? כי הוא לא... מתעלף. הוא לא בא. הוא לא מתעלף משטויות. ובבוקר אנחנו קמים, עושים אולטרסאונד עוד הפעם, ופתאום אומרים שהראשון שבעצם היה המוביל, שצריך לצאת ראשון ולהיות עם הראש למטה, התהפך. פה גם התהפכו לי קצת החיים, סתם אני דרמטית, לא התהפכו לי החיים. אבל זה אומר שבעצם צריך לעשות ניתוח קיסרי, וממש לא בא לי לעשות ניתוח קיסרי, אני ממש מפחדת מזה. רגע. ממש לא בא לי לעשות ניתוח קיסרי, כי פשוט רציתי לחוות את כל החוויה הזאת של הלידה. זה לא גורם לי להיות פחות טובה, כן? מלא נשים
הולכות לניתוח קיסרי. מלא נשים גם מעדיפות ניתוח קיסרי בלי שום קשר, כאילו גם אחותי אמרה לי כזה, איך את מעדיפה לידה רגילה שיהיה לך שם דברים כאלה ולא ניתוח קיסרי, שפשוט תחתכו לך את הבטן וזהו. אני חושבת שזה מתוך רצון כלשהו להוכיח לעצמי שאני יכולה, אבל זה בסדר גם אם לא. אני אוכיח לעצמי בעזרת השם בעתיד, זה שאני עושה ניתוח קיסרי עכשיו זה לא אומר שאני לא יכולה ללדת בלידה רגילה אחר כך בעתיד, ובעזרת השם אנחנו לא מתכננים לעצור פה אחרי השניים הקטנטנים האלה שיגיעו לעולם. אנחנו מתכננים להמשיך, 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 ואז לעצור באיזשהו שלב. זה פשוט מפחיד כזה וגורם למלא חששות, אבל זה בסדר. ואהבת חיי שלי, זאת עוד הזדמנות להגיד לך תודה ולהגיד לך שאני אוהבת אותך על התמיכה הזאת שאתה נותן לי, כי הוא מרגיש שאני מבואסת על זה, שקשה לי עם זה, כי באמת שרציתי לעבור לידה רגילה. אבל זה בסדר, אמרנו שזה בסדר, והוא באמת גם גורם לי להרגיש, והוא לא מפסיק להגיד לי כמה זה בסדר וכמה הכל טוב וכמה אנחנו נעבור את זה ביחד, אלא אם כן הוא יתעלף באמצע ניתוח קיסרי. יכול להיות שגם אני אתעלף תוך כדי. וזהו, אהבה שלי, אני אוהבת אותך הכי בעולם, ואנחנו באמת נעבור את זה ביחד. וזהו, זה הכל להיום חברים. אם עוד לא נרשמתם לערוץ ולא הפעלתם את הפעמון, אז זה הזמן להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. ואני אוהבת אתכם, שיהיה לכם יום מקסים.